סרטון חטיפת התצפיתניות עורר סערה גדולה בעולם. The families of five female Israeli military members released a video today of their abduction by Hamas on October 7th. Tonight, the disturbing footage from October 7th showing Hamas terrorists inside an Israeli military base. Yeah, really upsetting video that, as you mentioned, is from October 7th, just being released now by the hostage families. They say because they want to increase pressure on the Israeli government. 3 דקות ו-10 שניות של טרור. נערות בנות 19 עם פנים מדממים, פצועות, אזוקות, מושפלות ומוקפות במחבלים. כך נפתח הדיווח בעיתון האיטלקי לרפובליקה. בדומה לו, כלי תקשורת רבים בעולם דיווחו בזעזוע על התיעוד המטלטל. בשער של הניו יורק פוסט זעקה כותרת פראי אדם. בשער של הבילד הגרמני דווח על מחבלי חמאס שלוהגים לחיילות החטופות ואומרים שאת אלה אפשר להכניס להיריון. בדיילי מייל הבריטי נכתב תיעוד מבעית חדש מתאר את קנאי חמאס מאיימים על צעירות ישראליות באונס והפיכה לאימהות של ילדיהם, כאשר בנות הערובה, אחת מהן בפיג'אמת סנופי, מתחננת להשתחרר. What's it like to see your little sister there in her Snoopy pajamas surrounded by these men with guns? I think it's a scene, you know, from a movie. I'm at this point that I am begging for people to do something, you know, just get them out of there. בבי-בי-סי ראינו את אחיה של נעמה לוי, עמית, שאמר כי מטרת הסרטון להשפיע על מנהיגי העולם והוסיף. אף פעם לא דמיינתי שיראה את אחותי כל כך מפוחדת ופצועה, אבל אנחנו מרגישים שהתמודדה עם הסיטואציה הזו כמו גיבורת על שנאבקת על חייה. They've released this very graphic footage, as I say, of their abduction, the moment of their abduction. גם בתקשורת הערבית הייתה התייחסות לסרטון, אם כי באופן מצומצם למדי. רשת אל-ג'זירה הקטארית העדיפו לצטט דווקא את תגובת חמאס לסרטון, שבה טען כי הוא עבר מניפולציות וכי לא נתן לכאורה לאמת את אמינותו. Ireland, Norway and Spain saying they'll recognize an independent Palestinian state. בזמן שהעולם מצד אחד מזועזע מהסרטון, מהצד השני יש כאלו שמעניקים פרס לאותם טרוריסטים בצורה של הכרה במדינה פלסטינית וחושפים את פרצופם האמיתי.